אנחנו באנו להשפיע, פיע, פיע. כשהאוניברסיטה שאתם לומדים בה משפיעה על הסביבה, זה משפיע גם עליכם. זה משפיע על המשפחה שלכם, על החברים שלכם, אפילו על החברים שלהם, זה משפיע. כשהאוניברסיטה שאתם לומדים בה משפיעה על המחקר העולמי, זה משפיע גם על הידע שלכם, על העתיד, על הקריירה. זה משפיע על השאיפות שלכם, על הרצון שלכם להשפיע. כי כשמשפיעים, משפיעים. אוניברסיטת בר אילן, האוניברסיטה הצומחת ביותר במספר הסטודנטים בשלוש השנים האחרונות. אנחנו באנו להשפיע, פיע, פיע. אוניברסיטת בר אילן, משפיעים על המחר, היום. בר אילן.